מדבר איתו רגיל, מדבר חופשי, אומר שאתה להגיד, מתבטא יפה, כל מילה מסודרת. רואה רבותיי, וקרא יצא גזר דינו לטובה, ושאל אותו, עורדין, תגיד לי מה קרה לך, איזה יופי, זה לשון לימודים קיבלת. מה קרה? אומר לו, אני מרגשתי כמו בבית. אני כאן מרגיש כמו בבית, כבר זה מוכן, מרגיש כמו בבית. רואה רבותיי, קודם אפשר לבליצקי בקונטרס היפה שלו, הוא אומר, זה היסוד. שהאדם מקדים את עצמו למשפט, וכבר לפני המשפט מתנהג כאילו עכשיו המשפט. אומר שכל יום צריך להיות הכנה ללילה, כי היום בלילה ליל כיפור. שכל לילה יהיה הכנה ליום, כי היום למחרת זה יום כיפור. כל יום רואה ברותיי בימי אלול, כל המימי הדין בראש שנה ואלול, ואלול בעצמו צריך הכנה, כמו שאמר כאן הרב הקודם. אז כמה שאדם מקדים לעצמו למשפט, מוראי ורבותיי יותר טוב, ולכן זוהי העבודה הגדולה שלנו עכשיו כעת, מוראי ורבותיי להבין מה הכוח של ימי אלול. חבל שנתורם מאוחר. היה רבי סור אדם מבלז, כידוע, פוסם, צדיק יסוד עולם. הוא היה אדם שאומרים שהיה יותר למעלה מאשר למטה. הגוף שלו ידלך בין אנשים, ראו אותו בינינו, אבל למעשה הוא היה יותר למעלה מאשר למטה. עד כדי כך, פעם אחת הגיע להם איזה גבאי, אחד הגבאי המסורים שלו, והוא אמר לו, תגיד לי רגע, אתה הגבאי המסור שלי, תגיד לי, מתי אתה מתעורר בראש השנה? מתי אתה מתעורר? מתי אתה מתעורר? הוא אמר לו, כבוד הרב, מתי אני מתעורר? אני לא יודע, אבל בדרך כלל בטוח אני מתעורר. על בטוח שהרב עולה לפני התקיעות וצועק את הפסוקים, ואחד הפסוקים זה, מן המצער קראתי עם הבא. הרב היה שואג את זה. הוא אומר, השאגות של הרב והבחיות של מן המצער קראתי עם, ענה לי במרחב יער, זה אומר לב אבן נמס, לב אבן נשבר, אי אפשר להישאר לשמוע את השאגה של הרב לפני השופר, מן המצער ולהיות שקט. כאן אני כבר נהיה, כשאני שומע את מן המצער של הרב, אני נקרא. אמר לו, הבן איזה רוב, מן המצער זה מאוחר מדי. מן המצער זה תשיבה מאוחרת. כולם חשבו, הפשט פשוט. מה, אתה נזכר להתעורר בתקיעות? מה, ישראל הוא לפני זה, א' תסתירות הם רוצים אשכנזים, ערב ראש השונה, אחות קטנה, או כל הפיונים שאומרים את זה. רואה ורבותיי, זה לא היה הפשט של הרבי מבן, זה אמר פעם אחד המקורבים שלו, הוא לא התכוון לזה דווקא לתפילה של ראש שנה, מן המיצר, קורה פתאום רואה ורבותיי שאדם בכיסתם מקבל איזה בומבה, פתאום בר מן הנשמה, צריך לבוא נתור את החובה הזו בוחר. פותח את התהילים, מתחנן לי מלך מלכם לכם ריבונו של עולם שאין תור יעבור בשלום ויהי רצון שיעלם הדבר. ברכה? ברור זה? שלום, עושה ואני שומע, חופשי. מן המצר קראת יב, דרך כלל הבינו את הבן זרוב שהתכוון לקבלה לתפילה, אבל אומר הבן זרוב לא. לפי אם אדם בכיסתם מקבל איזה בומבה, איזה ניתוח, הוא יתפעל השם ומתחנן לפניך ריבונו של עולם, בטל נא, אסר נא. אני מתחנן לפניך ריבונו של עולם, תבטל את זה. ככה מוריי ורבותיי מתחננים להשם, ואז התהילים נשתחות בדמעות, ואז הצברים, ואז הצרת התעוררות, והאדם רואה שבא מינן, מתקרב, מתקרב קיצור בכלל, איזה תפילות, איזה הצרות. כבר צר לאדם. מן המיצר שצר לאדם, ואדם קיבל כבר את הבומבה, שאדם כבר קיבל את המכה, אז כאן כבר מוריי ורבותיי זה כבר מורחב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שנעשי גם מחיבון רואה ורבותיי, זה מה שהתכוון הבן זרוב מן המצר, אחרי שכבר יש שרות, בן אדם מגיע כמו שבאת הגמרא בבדרה לעולם, מתפעל האדם שלא יכול להיות בתור שיוחס וחיה לחלה. אומרים לו, אבן זכות להיפטר בר מינן מוריי ורבותיי, ולכן צריכים להקדים את ימי התשובה ולדעת ולזכור תמיד. כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבוהות, אבל לאט תשכח, דומה דודי לצבי, זה ירוץ מהר, זה עובר מהר, ולכן התפקיד שלנו עכשיו זה כמה שיותר מהר להיכנס לימי התשובה, להיכנס ישר לעומק התשובה, וכמה שאדם נכנס אותו מקבל
ידוע בדרך כלל, עכשיו זה עונת הקיץ, הקיץ החם, מזגנים לטפים, יש הרבה אנשים שעובדים רק חצי שנה. מי ניסה פחות או יותר עובד עד אחרי תשרי, ואז חצי שנה נהנה מהרווחים, על כל מקום שהביאו לפניו, כל המזגנים, עובדים מזגנים, ידוע למה המזגנים עכשיו, בעלייה. כל מקום, כל בית, אין דבר כזה בן אדם שלא מזגן. אנשים הכי טלפונים בעולם, כבר קשה להם מאוד, הוא לא יכול לזה, העצבים, המתח, הכעס, הוא לא יכול, קונים מזגן. אדם שקונה מזגן בחורף, אז הוא מגיע לחנות. והוא בא לאותו המוכר, והוא אומר לו, תשמע, אני רוצה לקנות מזגן, כמה כוח סוס, הוא אומר, מה נראה לך? ולא יודע, כמה אתה רוצה, אמרו, תן לי שבוע לחשוב על זה. הולך שבוע, חושב על זה, אומר, חשבתי שמספיק 1.5 כוח סוס. מגיע השבוע הבא, אומר, סגרת על הכוח, אומר לו, כן, כוח סוס. אומר לו, כן, אבל מה עם כוח חמור? אומר לו, מה אתה מתכוון? אומר, תראה, מה עם הדבר, הכפתור הזה והכפתור הזה? שמעתי שיש מקום שזה יותר יקר, יותר זול. אומר לו, תשמע, אתה רוצה לקנות או לא? אומר לו, רוצה לברר, קח עוד שבוע תברר. זה הולך, עובר שבוע, הולך, עוזר עוד שבועיים. אומר, באמת בעד ישראל הכי זול. אבל אגיד לך את האמת, אני לא יודע אם האיכות טובה. אתה זול באמת, אבל האיכות. אומר לו, תשמע, מה אתה רוצה? אתה אומר, תן לי עוד שבוע לברר. ועוד שבוע, קיצור, גם אם אדם קונה מזגן בחורף, זה אחרי שנה וחצי, חודש וחצי. ולמה? למה? כי יש זמן. לא חם בבית, עכשיו נעים, כל בסדר גמור. וכמה אנשים כבר...